ראינו בשיעור בנתניה. כל כך אהבתי את מה שהוא אמר בדרך. היה פתק. הוא ראה איזה מודעה. אני לא הצלחתי לראות את זה. אני כבר זקן. אבל הוא ראה. אז הוא אומר לי, תראה מה כתוב שם. מגבילים, איך זה היה? מגבילים את השימוש בפלאפונים לילדים עד גיל. טבח שמולה, מחמירים. מתחילים להחמיר. אתם יודעים, הוא אמר לי, הרב, תראה מה זה. אם דתיים היו כותבים את הפתק הזה, מה היו אומרים? הדתה, בדתה, בטטה. אבל כשלהם הם אומרים את זה, אז זה בסדר. למה? כשדתיים אמרו שהטלפון הזה הוביל את העולם לחורבן, אף אחד לא האמין. אבל היום הם מתחילים לראות, אז הם מגבילים את זה לגיל 8. תגיד לי, גיל 8 זה בסדר? אח שלי, אני רוצה להגיד לך, גם בגיל 80 זה יקבור אותך. לא 8, 80 זה יקבור אותך. מה, יש גילאים? עוד שתיל רך מחזיק את זה? אתם מבינים מה הדבר הזה, רבותיי? מה זה הפצצה המתקתקת הזאת? היא לא מתקתקת, יש פצצה שהיא מתקתקת, לפחות יש לך זמן לברוח. רבותיי, זה כל שנייה מתפוצץ. זה כל שנייה פיצוץ. אתם לא מבינים כמה בתים, כמה חללים הפיל הדבר הזה. כמה בתים זה קבר. כמה ילדים זה ישמיד מהישיבות. רבותיי, אם היום השטן הצליח לכנס מהדלת האחורית לבתים חרדים ולהוציא את הילדים שלהם, לשלוף אותם מהבית, לזרוק אותם למולך, זה המדיה הזאת, זה הטלפונים הארורים האלה, שנואי נפשי. זה אחד הדברים הכי נוראים שהמציאו אי פעם בעולם הזה.